חזק וברוך לכבוד ראש הישיבה הגאון הרב חנוך כהן. ברוך השם, ישיבה הזו שלו, ישיבת באר התלמוד, יקירי ירושלים, אלה ישיבות מצוינות ביותר שיש. זמננו, שהיינו צעירים, לא היה הרבה ישיבות ספרדיות, שתיים, שלושה ישיבות ספרדיות, לא היה ברירה, אנחנו נלמוד אצל האשכנזים. אני חושב שאם אז היה ישיבת באר התלמוד, או אוהל יוסף, היינו באים שם, למה צריך ללכת? אבל אז לא היה, מה נעשה? בפרת יוסף, ישיבה, תלמידים, ירא שמיים, שוקדים על התורה, כל בניצוחו של כבוד הרב, אב ובנו שזכו, גם אביו, שהיה חמים ושנים, הקים עולה של תורה, שהזכיר עוד, שבת על התורה ועל העבודה, יחבר לנו חיבורים, עולת כהן, יש לו כבר, יש לי שורה שלמה בבית, בספרים שלו, שעשה עוד כהנה וכהנה, והגדיר תורה ויאדיר. אנחנו עוסקים בעניין של כיבוד אב ואם. יש לחקור מצוות כיבוד אב ואם. זו מצווה שבין אדם לחברו, כמו כל מצוות של אדם לחברו, צדקה, חסד, הלוואה, גם כאן, כבד את אביו. אומר לו, תעשה לי קפה, תעשה לי תה, עומד בפניו, כל זה בין אדם לחברו. לא בדיוק חברו, זה אביו, אבל זה מצוות שבין אדם לחברו. מה שנאמר, זה מצווה שבין אדם למקום. בין, כתוב בגמרא בקידושין דף למד, אדם שמכבד את אביו ואת אמו, אומר הקדוש ברוך הוא, מעלה עליו הכתוב, כאילו דרתי ביניהם וכיבדוני. אדם שמכבד את אביו ואת אמו, זה ציווי של הקדוש ברוך הוא. כאילו מכבד את הקדוש ברוך הוא. ואז אומר, זה שייך מצוות שבין אדם למקום. יש בזה 14 נפקא מינה בחקירה שלנו. אמרתי כמה פעמים, כל חקירה שאין בה נפקא מינה, מה אומרים? נפקא מינה קידושי אישה. בדיעבד, בדוחק. אנחנו חיים לחלחילה, לא בדיעבד. כל חקירה צריך שיהיה בזה נפקא מינה. יש כאן 14 נפקא מינה, נגיד, לא יודע כמה נספיק היום, נגיד חלק מהדברים היום, מה ההבדל אם נגיד מצוות שבין אדם למקום, ואדם לחברו. קודם כל, נקדים הרמב"ן על התורה בעשרת הדיברות. הוא כותב שיש לנו בצד ימין חמישה דיברות שבין אדם למקום. מה הם? אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי. זכור את יום השבת לקדשו, כבד את אביך ואת אמך. שם יש חמש דיברות בין אדם למקום. אחד מהם, כבד את אביך ואת אמך. לא תישא השם השם אלוקיך עכשיו, כן, גם את זה, כן? זה מדען המקום. צד השני, לא תרצח, לא תנף, לא תגנוב, לא תענה ברעך את שקר, לא תחמוד. כל החמישה דיברות השניות בצד שמאל, זה בן אדם לחברו. אומר, סליחה, זה לחברו וזה בן המקום. אומר הרמב"ן, חילק הכתוב את הדיברות מימין ושמאל, חילק בין אדם לחברו, בין אדם למקום. והוא מנע את מצוות כיבוד אב ואם, בן אדם למקום. מה זה בן אדם למקום? לכאורה בן אדם לחברו. אני מביא משהו לאבא, נותן לו לשתות, נותן לו לאכול, מאכילו, משקהו, מוליכו, מוציאו, זה בן אדם לחברו. לא, הרמב"ן קורא לזה בן אדם למקום. הרמב"ם, בירש פרק כמה דפאה, אלו דברים שאין להם שיעור, פאה ובקורג, מחסדים, הכתוב, כיבוד אב ואם, קוראים את זה כל יום, לא רק בכיפור, קוראים את זה כל יום. עכשיו, שם, כתב הרמב״ם, זה מצווה שבין אדם לחברו, ולכן מקבל שכרו, כן, קיימת לו על העולם הבא ושכרו בעולם הזה, כי זה בין אדם לחברו. זה כותב הרמב״ם. אז הנה, הפך הגמור מהרמב״ן. לפי דעת הרמב״ם, זה בין אדם לחברו, כיבוד אב ואם. לפי דעת הרמב״ן, זה בין אדם למקום. רבי עובדיה ספורנו, גם הוא כותב, כמו דעת הרמב״ם, שזה בין אדם לחברו, לא בין אדם למקום. הוא היה לפני 530 שנה בערך, הוא נולד. לפני מרן לבית יוסף, הוא נפטר בשנת שניוד, מרן נפטר בשנת המדי, אז זה יהיה פחות או יותר בתקופה אחת, אבי עבדיה ספורנו. גם הוא כותב פשטות, שזה נקרא מצוות שבין אדם לחברו, כמו דעת הרמב״ם. אבל בנאל, השמע שהוא סובר כמו דעת הרמב״ן, שזה בין אדם למקום. זה מערכה, לקראת מערכה יש באחרונים. אין פה שולחן ערוך. אין לנו מרן שיגלה דעתו מה זה המצווה הזו. דן למקום, אדם לחברו. לכן,
צריכים בכל הנפקים, מה שנגיד, צריך לתפוס את הצד של החומרה, אולי באדם למקום, וזה החומרה, או באדם לחברו. נגיד דוגמאות, למשל, יש דוגמרה עם פאה עמוד ב', שם כתוב, יום הכיפורים לא מכפר, מצוות שבן אדם, עבירות של אדם לחברו, אלא אם כן ריצה את חברו, פייס אותו. יש שם בגמרא בדף פזיין, שם כתוב, והיא מת, עולה לקבר שלו עם עשרה בישראל, חטאתי לאלוקי ישראל, לצדיק שתמון כאן, ומבקש סליחה. זה מדבר לחברו, יום הכיפורים, לא מכפר. אני סיפרתי פה כמה פעמים על רבינו הרמב״ם, שיצאו נגדו בזמנו כמה מגדולי ישראל, בראשם היה רבינו יונה, הוא לחם ברמב״ם. מה, הוא אוכל אצבעות של בן אדם? או הוא אוכל אצבע של בן אדם? מה זה, איך? אסור לאכול, זה איסור עשה. זאת אוכלו, זה היה מגמרה, אומרת שזה איסור עשה, אסור לאכול בשר אדם. אז איך אתה אוכל בשר אדם? קיבל עליו השון הרע. גם כן אמרו לו שהוא אוכל בלי שחיטה. הוא בהמה, יוצא, אוכל נבלה, אוכל בלי שחיטה. מה זה? הרמב״ם לא ידעתי, מי התיר לו את השחיטה הזו? אפילו צוער לא התירו את זה. אז מי איך עשה ככה? שמע את זה רבן יונה ויצא נגד הרמב״ם. 50 שנה אחרי פטירת הרמב״ם, לקחו את ספרי הרמב״ם בראשם מורה נבוכים, שמו את זה על הקבר שלו ועלו את זה באש. הרמב״ם סבל בחיים חיותו. הוא נפטר בגיל 67 הרמב״ם. לא יאריך ימים הרמב״ם. תראו מה עשה לנו הרמב״ם. כל החיבור הגדול שהוא עשה בשני תורה לרמב״ם, ממשה עד משה לא קם כמשה. אבל הוא סבל. כשהתברר לו לבן יונה, הטעות שלו, שבא הוא בעלי לשון הרע, הוא אכל בהמה בלי שחיטה, זה היה בן פקועה, ניתרת בשחיטת האם. שוחטים את האמא, כל מה שבמעיה, אם היא לא הלכה על הרצפה, מה שבמעיה, הכל פותר. לא צריך אפילו מראית עין, לא צריך לשחוט. זה מה שהרמב״ם אכל, הוא אכל בן פקועה. אבל לא אמרו בדיוק ככה, סיפרו לו אוכל נבלה, אוכל בהמה בלי שחיטה. אז איך יכול להיות נגד ההלכה? כתוב בתורה וזבחת ואכלת, צריך שם איזו זביחה. אחר כך התברר לו, אי, טעו אותי, זה לא נכון, זה בן פקועה. אצבע של אדם הוא אוכל. היה עשב במצרים, עשבים שמינים כאלו, והיה נראה מרחוק כמו אצבע של בן אדם. מישהו ראה את הרמב״ם מרחוק אוכל עשב הזה, היה אכל אצבע של בן אדם. אחרי אמרו לו שם נורא, שבו אמרו לו שזה לא נכון, יטעו אותך, אבל אני צריך לבקש סליחה מהרמב״ם. עבירות של אדם לחברו, אין המכיפורים מכפר עד שרצה את חברו. למה צריכים לנסוע מספרד, גרונדי, בינוני מגרונדי. מגרונדי לנסוע למצרים, לרמב״ם, זה מה לעשות, צריך לבקש סליחה. היום זה היה מדורנו, או טלפון, או אימייל בטלפון כשר, או פאקס, כל מיני אפשרויות, לבקש סליחה, אפשר. אדם יכול לשלוח מכתב לחברו, לבקש סליחה. ואם הוא לא סלח לו, ישלח לו עוד מכתב. אם זה רבו, אפילו 100 פעם, כמה שאפשר שיבקש לנו מחילה. אבל אז לא היה הדברים האלו. לכן היה צריך לנסוע אליו. בדרך למצרים, שהוא נסע לרמב״ם, הוא שמע שהרמב״ם נפטר. הוא רצה לעלות לקבר שלו של הרמב״ם, הוא נקבר בטבריה, הרמב״ם. לא הסתייע בלתה. כמה שחיפש כל מיני דרכים, איך להגיע, הדרכים היו משובשות לפני 800 או 50 שנה. הכל היה משובש, הוא לא יכל להגיע לקבר. אמר, אני אחבר ספר לכפר על העוון שיצאתי נגד הרמב״ם, שערי תשובה. בן יונה גרונדי חיבר את הספר הזה, שערי תשובה, לכפר על מה שיצא נגד הרמב״ם. זה מה אתם רואים עכשיו? אדם לחברו, יום הכיפורים, לא מכפר, עד שירצה את חברו, שיבקש סליחה מחברו. אני בערב כיפור, תמיד פה רגיל לספר, שמעו את הציבור פה, אני חוזר על זה עוד הפעם. מרן, זכר צדיק בברכה, אחרי שהיה אוכל סעודה מפסקת בערב יום הכיפורים, לובש לו על העליים של כיפור, בא ללכת לבית כנסת. הוא היה ניגש למטבח, בבחיות, המתפרץ בבכי, מבקש סליחה מהרבנית, מהאימא. תסליחי לי, אולי במשך השנה, מי בוכה בחזרה? מבקש את סליחה. אולי לא חיבתי לך. הוא בוכה והיא בוכה. אנחנו הבנים היינו רואים את המעמד הזה, מלא הוד המעמד הזה, לראות איך שהם מבקשים סליחה אחד מהשני, למרות שהרבנית כיבדה את הרב, לא צריך לבקש סליחה. וגם הוא כיבד אותה. מדהים, אפילו אחי, אולי משך השנה, 12 חודש, אדם לא שם לב, אולי מילה פגעה פה, משהו כאן, ומשים סליחה. אדם לחברו, אדם שלא כיבד את האבא שלו. צערנו הרב היום, זה מצוי בפרט בחורים שמתבגרים קצת, בגיל 16, 17, מתחצפים להורים, דווקא השבוע בא למישהו, מה לעשות עם הבן שלו, שהוא קם מאוחר, אמר, אני ביקש, אני אכתוב לו מכתב,
עד מתי הזמן לבחות קריאת שמע, עד מתי הזמן תפילה, לפחות זה שאני אכתוב לו, אני הבטחת לו שאני אעשה לו את זה בעזרת השם, אבל לפעמים הילד מתרגז עליו משהו, מה אתה נודניק עליי, מה אתה מעיר אותי? זה מתחצף אליו, מתחצף, אחר כך זה גורר, אבא מרגיש משהו שהוא נפגע, וזה גורר דברים. היום בדורנו השיטה הנכונה היא כמה שאפשר להראות לבן אהבה, שהאבא אוהב את הבן, יהיה מה שהוא אוהב אותו. אבל הילדים לא בסדר לפעמים, מתחצפים להורים. מגיע ערב כיפור, צריך לבקש סליחה, או צריך לבקש סליחה, תלוי ברמב"ם והרמב"ן, הרמב"ם ארנאל והספורנו. לפי הרמב"ם, זה עבירות של אדם לחברו, כן. תבקש סליחה מהאמא, מהאבא, אולי חטאת כנגדם. לפי דעת הרמב"ן, בנון, נחמני, לפי דעתו, זה מצוות של אדם למקום. הוא עושה וידוי, צערנו אב ואם, מתוודה, גמרנו, כמו שהוא מתחפר לו, חזר בתשובה, אין עליו הדעת עלומות שלו, שוב לכסלה, ברגע שהוא חזר בתשובה, מתוודה, די, מתחפר לו, לא צריך לבקש סליחה מאבא שלו. אם הוא כועס על אבא שלו, אבא שלו עשה אפליות, כדומה, אדם לא יפלה בניו בין הבנים, צריך לזהר, אבל לפעמים האבא לא שם לב, רגע זה פסיק רשף, אם זה אי אפשר, אתה רואה בן אחד מוצלח, איזה ירא שמיים, מי הצדיק, השני, טמבל, לפעמים האפליות שעושים, לפעמים זה פסיק רשף, אין מה לעשות, אבל הבן שמפלים אותו, הוא צריך להתגבר, ערב כיפור, לבקש סליחה, לפי דעת הרמב״ם, כן, זה בן אדם לחברות, תתקשר, תבקש סליחה מאבא שלך, למרות שאבא שלך עשה אפליות, תתגבר על עצמך, לפי דעת הרמב״ם, לא צריך לבקש סליחה, למרות שבן אדם למקום, ואז מוכנים לו. מי שלא ביקש סליחה מאבא שלו, יש חידושי הריף על עין יעקב, זה רבי ישעיה פינטו, לפני הרבה שנים, לא יודע מתי היה, כמה מאות שנים, חידושי הריף על עין יעקב. אז הוא כותב שם, אדם שלא ביקש סליחה מחברו בערב כיפור, אני מוסיף, מאבא או מהאימא, אם נגיד שזה בן אדם לחברו, גם העבירות שבן אדם למקום, לא מתחפר לו, כלום. הוא עשה תענית, כל היום הוא עמד, לא ישב, אין מלך חושב וכסר רחמי, מתפלא ועשה, אין אור העלילה, שום דבר, הכל נעצר. למה? הוא חזר בתשובה באמת. קיבל על עצמו, ישמור זמן קריאת שמע, קיבל על עצמו לעצמי, לא דבר מצע לימוד, הכל. שום דבר לא שווה. למה? לא ביקש סליחה מהחברו, מאבא שלו, אמא שלו או חברו, פגע בחברו, החליף אותו, כל מיני דברים. אם גזל אותו, גנב אותו, לא רק סליחה, להחזיר את הכסף. לא יעשה דין לעצמו, ילך לבית דין, שהבית דין ישמע את שני הצדדים, יפסוק הלכה, מה הדין בדבר הזה? אבל לא יעשה דין לעצמו, אז לא יעזור רק הסליחה, גם להחזיר את הכסף. אומר רבי ישעיה פינטו, אדם שלא ביקש סליחה בן אדם לחברו, גם בן אדם למקום לא מתחפר לו. מסכים איתו הגאון רבי חיים פלאצ'י, יש לו ספר ברכת מועדיך, הוא חבר הרי חיים פלאצ'י, חבר עשרות עשרות ספרים. היה לו שריפה בבית שלו, וכל הכתביות שלו כולם נשרפו. כמו שקרה לראש הישיבה רבנו עזרא עתיה. הוא כתב הרבה כתביות, ולא התפיסו, יש לו ספר ככה, עלי עזרא, זה שיריים, שירי אדמו"ר. אין לו ספר ככה רציני. למה? הכל נשרף. הכל נשרף במלחמת השחרור, והיה יושב בברוכה. מרן סיפר לי שאחרי מלחמת השחרור, שעברו לירושלים החדשה, היה חמזרתי במשך זמן רב, שבוע ורצוץ, איך נשרפו לו כל הכתבים שלו. חי פלאצ'י, גם כן, נשבר מאוד. כתב ספרים, הכל נשרף. בא אליו בנו, רבי אברהם פלאצ'י. כל התמונות שיש היום, עושים כל מיני סגולות, נכון? התמונים של האשכנזים, עושים סקולה, תמונה, זה לא תמונה של חי פלאצ'י. הם לא יודעים, זה הבן שלו, רבי אברהם פלאצ'י, אומרים זה רבי חי פלאצ'י, זה לא, אבל זה לא משנה, הבן הזה גם כן אדם גדול. אמר לו, אבא, תחזור כל מה שכתבת ואני אכתוב את זה. בכלל לא היה לו חשק, אבל הוא התחיל, ישב איתו, הוא יושב, אומר, אני כתבתי בעניין זה, זה, הבאתי, כותב, אחר כך מכין את הכל, אבא, אתה רואה, הנה, כתבתי, עוד. כל הספרים שיצאו, רוח חיים, כל הספרים שיצאו, מועד לכל חי, בקעת מועדיך, יש לו נפש החיים, יש לו הרבה ספרים יש לו, כל זה חזר פעם שנייה, יחד עם הבן שלו, והוא כתב את זה בשמו. הוא כותב בספר בקעת מועדיך, אדם שלא ביקש סליחה מחברו, גם עבירות מלדן ומקום, לא מתחפר לו. הבן שלו, הבן השני, רבי יצחק פלאצ'י, יש לו ספר יפה ללב. יש לו עוד בן, שלישי, רבי יוסף פלאצ'י. יש לו ספר יוסף את אחיו. היו הרבה בנים, כולם תמידי חכמים, כל בניי חיבודי השם.
הבן שלו יפה ללב, גם כן חוזר על הדברים, צריך לבקש סליחה אדם לחברו ביום כיפור, אם לא, גם בן אדם למקום, גם כן לא מתחפר. מרן החידה, בסימן תרשו, בהלכות יום הכיפורים, הוא כותב, יש, הוא לא כותב מי, יש מי שכתב, שמי שלא ביקש סליחה מחברו, לא התפייס איתו, גם האדם למקום לא מתחפר. ולא ניחה ללמראי ובאחי. הוא משהו כתב. הוא לא אהב את זה. ככה להכביד על עם ישראל. לא כתב למה, לא חלק ראיות, שום דבר. זה כמו צפי דינים. יש דין שבן אדם למקום, כאן, צד ימין, יש דין שבן אדם לחברו. ביקשתי סליחה, גם זה מתחפר. לא ביקשתי, אז רק זה מתחפר. מדע למקום. מה זה קשור? שני דברים נפרדים. מדע למקום, מתחפר, אפילו לא ביקש סליחה. גם יוסף, רבי יוסף אנגל, בקידושין, גם כן, על גילוני השס. גם כן הוא כותב, שמדע למקום, מדע לחברו, שני דברים נפרדים. ביקשתי סליחה מחברים, מתחפר. לא ביקשתי, מה לא מתחפר? מאדם, חברו לא מתחפר. מדע למקום, היא נכנה מתמיד, זה מתחפר, אם הוא עושה תשובה. הפרי חדש כתב משהו דומה לזה. ובכל עבירה של אדם לחברו, יש בזה שני דברים, שני חלקים. מאדם לחברו, מאדם למקום. הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו, ואהבת לרעך כמוך, ואני עשה נלך לא תעביד לחברך. כל אדם לחברו, יש בזה גם מאדם למקום. אם הוא לא ביקש סליחה מחברו, אז גם החלק של אדם לחברו במצווה הזו, בעבירה הזו, לא מתחפר. אבל לא כל העבירות כולם, לא כתב פרי חדש. משמע גם ככה מהגאון היעבץ. בנו של חכם ציף, 300 שנה, גם משמע שהוא סביר כמו הפרי חדש. משמע שרק בעבירה הזו, אבל כל העבירות כולם מתחפר. לכן צריך להגיע למסקנה, בשמיים שומעים לחכמים שפוסקים פה בעולם הזה, פוסקים למעלה. בסוף פה בעולם הזה, אדם שחטא מאדם לחברו, ולא ביקש סליחה, אבל מאדם לחברו, למקום התוודה וחזר בתשובה, מאדם לחברו לא מתחפר. מאדם למקום כן מתחפר. ככה נפסקה הלכה פה בעולם הזה, אז גם השמיים. איך אמר החידה? לא ניחה למראי ובאחי. כשהאדם מסכן יבוא כל יום הכיפורי, יתפלל לכל, בגלל שלא ביקש סליחה ושזה הכל לא יתחפר לו, זה לא יתחפר לו, עבוד הזה לא יתחפר לו. אבל שאר העבודות הכל מתחפר. אבל זה נפקא מינה, אם אדם שחטא כלפי חברו, יעשה כל תת צדקה לבקש סליחה. אם חברו קצת עיראקי, עקשן, לא מוכן למחול מהר, אז ישלח לו שליחים. ירבה עליו החברים, ירבה עליו האהובים, כל מיני רבנים שידברו איתו, יבקשו סליחה. יש כמה אחדים שמתארסו ועזבו את השידוך, ובלי הסכמה, היא נפגעה מאוד הקלה ומקפידה, ואחר כך מתחתנים, ואין להם ילדים. יש כמה סיפורים כאלה, באים אלינו. אז אני מעניין, תשלחו להם מכתב, תפייסו אותם. לא ספרתי לכם על מרן. מרן היה מאורס עם איזה קלה פה בשכונת בית ישראל, ולפני החתונה הם רגילים, היום, שבוע לפני החתונה, עושים פגישה אחרונה, נכון? לפני החתונה. אז היו נהגים יחד לקונוע. מה היה בקונוע? לא כמו היום. היה תר זן על העצים, היה אחד מקפץ מעץ לעץ, זה מה שהיה. אז היא ביקשה מהרב, תיקח אותי לקונוע. חסו שלום, מושב ניצים לא ישב. מי יש שם? שם אברכים, אחרי ישיבות? זה חילונים. חילונים, חילוניות. מה אני אבוא את החקום כזה? היא התעקשה. אחרי להגיד לו, הנה חברה שלי פלונית, נשואה, אני לא אגיד מי, אני יודע למי נשואה, כן? חברה הלך איתי, כן? בקיצור, הרב שבר את השידוך. שבר את השידוך, טבע אותו לבית דין רבני. לא יודע, שבוע לפני חתונה, יש כבר הזמנות, קניתי סמלה, קניתי זה. בית דין קרא לרב, ושמע את הרב, אמר לו, זה צריך לקולוע. בקיצור, הבית דין משום מה, לא יודע למה, אני לא הייתי על זה בית דין. הבית דין פסק שהרב חייב. חייב לשלם כסף, לא יודע כמה כסף. פיצוי לקלה. הרב, איפה יש לו כסף? היה תפרן היה, היה בשברת פורת יוסף, איפה יש לו? הוא ביקש מהמנהל בזמנו, תן לי לסדר את הספרים בלילה, ותשלמו לי קצת כסף, לאט לאט אני אפרע את החוב שהבית דין פסק בשל הקלה. ואז ככה היה, הרב בלילה היה אוסף, שעה שתיים בלילה אוסף את כל הספרים, סדר אותם, ואז הוא מקבל את הסכום כדי לפרוע את החוב שלו עד שפרע את כל החוב. לפני כמה שנים, האישה הזו הגיעה לחווה דעת, ללשכה של הרב. יש לי משהו חשוב, משהו אישי. מי את? מה את? אמר, שם, לא, הרב לא זוכר. מה? נכנסה על הרב. כן. אומרת לו, אתה זוכר אותי? מה, איפה אני זוכר? הרב זוכר זקנה? איפה הרב זוכר? אומרת, אני עוד שהייתי מאורסת אליך לפני 70 שנה, אתה לא זוכר? איפה יזכור? אמרה לו שמצב שלה קשה, אין למה לאכול, אלמנה. ואז הרב קרא לאחד העוזרים שלו, תדע, כל יום שישי, שיבואו לסל מזון, כל יום שישי.
לפני שהיא יצאה, היא אמרה לרב, הקדוש ברוך הוא אוהב אותך, רחם עליך, אני לא יכול להביא ילדים. אם אתה לוקח אותי, לא היה אלקוט יוסף, והיה שום דבר לא היה. בזכות זה שלא לקחת אותי, בזכות... זה, מרן סיפר לי את זה, אמר לי שאתה היום עם שישי, אתה אצלי האישה הזו, הרב סיפר לי את זה, ש... טוב, כל פעם אני מספר, שצריך לפייס את הכלה. הנה, הרב שילם כסף, הלך, אסף ספרים בלילה, בשביל לתת לה כסף, וזה התפסה. זה צריך לפייס, מדם לחברו, צריך תמיד לפייס. ברוך אתה, מלך העולם, שהכל יהיה בדברו. אז אמרתי לכם, אין מרן בזה, נכון? הרמב״ם ורמב״ן. צריך לחוש במקרה הזה לרמב״ם, שהוא סבר שזה דם לחברו ולבקש סליחה. עוד אף כאמינה, שאדם מתוודא, אסור לפרסם את החטא. כתוב, אשרי אדם נשוי פשע, כיסוי חטאה. צריך אדם שיחסה את החטא. זה חוצפה, חציף עליי מן שמי שמספר את החטאים שלו, זה חצוף האדם הזה. אבל תת שני כתוב, מכסה פשעיו לא יצליח ומודה ועוזב ירוחם. חסה פשעיו לא יצליח, צריך לגלות, או כיסוי חטאה, אחורה זה סתירה. גמרא ברכות בדף למדלת עמוד ב', מדברת על זה. עכשיו הגמרא מחלקת בין חטא מפורסם, חטא לא מפורסם. הרמב״ם מחלק בין אדם לחברו, בין אדם למקום. אם זה בין אדם לחברו, בסדר, יכול לפרסם את זה. אני חטאתי לו, דיברתי נגדו, אני מתחרט היום, בסדר, למה לא? ועדיין למקום זה חוצפה. מה, אתה חיללת השבת? מה, אכלת חזיר? מה, היית חילוני פעם? זה כמו חוצפה הדבר הזה. לכן, ועדיין לחברו זה, אשר, איך כתוב? מודה ועוזב ורוחם. חסה פשעיו לא יצליח, זה ועדיין לחברו. ועדיין למקום, כיסוי חטא, תכסה את החטא, כי זה חוצפה לפרסמר, יפר את דברי הקדוש ברוך הוא. ראש ברוך הוא ציווה אותנו על חזיר, על שבת, והוא חילל שבת, זה חוצפה. זה הרמב״ם מחלק, אדם לחברו ואדם למקום. כמובן, אני לא מתכוון כשאדם אוסף בערכים, כמו שעושה כבוד הרב, השם ישמרו, הוא אוסף את האנשים וחזיר אותם בתשובה, הוא אומר לי שגם האשכנזים חוזרים בתשובה. זה חידוש דין. בכל אופן, כן, אז בא מישהו שם ומספר, הייתי ככה פעם, הייתי פעם ככה. פעם אמר לי איזה אחד, עורך דין אחד, שחזר בתשובה. אומר לי, הרב, כשהייתי חילוני, הוא היה גר פה בקרוב לרחוב יחזקאל. הייתי רואה חרדי, הייתי פשוט עובר כביש. היה לי הרגשה שהחרדים מסריחים, ככה היה לי הרגשה. זה לא היה בין המצרים, סתם ככה היה. הייתי עובר כביש מיד, הייתי רואה מישהו חרדי. הרב לא יודע כמה שחינכו אותנו, כמה הכניסו לנו את הארץ במקומות של החינוך שלהם. לא כולם, כן, לא כולם, אבל אדם שמספר על עצמו שהוא היה חילוני, ואיך הוא התקרב, ואיך הוא סיים את הש"ס, כמו רב אורי זוהר, עליו השלום, שסיים את הש"ס, ישב ועסק בתורה, שנים על גבי שנים, לא, 40 שנה ישב ועסק בתורה בהתמדה. זה מותר לספר דבר כזה. כי המטרה היא שכדי שחזרו בתשובה, תראו, ככה קרה לי וחזרתי בתשובה. אז מה יש בזה? אז זה לא נאמר, אשר אדם יעשו פשע, כיסוי חטא. אז זה לא נאמר, כי מטרה שלא להחזיר בתשובה. אבל סתם, לא משנה, הוא לא מטרה שלא להחזיר בתשובה. סתם. לספר, אני חילתי שבא, אני אכלתי בחזיר, זה טעים החזיר, זה... כבר אומר, שיש דג שיפוטה, זה טעם שלא כמו טעם של חזיר, שהוא יוכל דג שיפוטה, יראה טעם של חזיר. בכל אופן, סתם לספר עבירות של אדם למקום, כותב הרמב״ם זה חוצפה, זה כיסוי חטא, תכסה את זה. מה שאין כן, אדם לחברו, זה מכסה פשעיו, לא יצליח. אדם שחטא כלפי אבא שלו, ואחר כך הוא מתחרט, או אמא שלו, הוא מתחרט על זה. יכול לספר את זה? שעשיתי ככה לאבא שלי, לאמא שלי, או לא לספר את זה, תלוי. לפי הרמב״ם, זה בן אדם לחברו, כן? יכול לספר. לפי דעת הרמב״ם, עדיין למקום, לא יספר את זה. מה לעשות? כיסוי חטא, יחמיר. אולי זה בן אדם למקום, כמו דעת הרמב״ם, כמו אבא מנהל, ולכן יחמיר, ולא יספר את התעבון שהוא עשה. עוד דווקא מילה, קיים אילן, מצוות צריכות כוונה. אדם שמקיים כל מצווה, מניח תפילין, חבל לשם מצווה. כל מצווה שאדם עושה, אוכל מצה, שומע שופר, לכן אומרים לשם ייחוד, כדי לעורר את הכוונה. יש שלא מקפידים בזה, הברכה עצמה, זה מעורר את הכוונה. שכשאנחנו מצטטה מצוונו להניח תפילין, הברכה הזו מעוררת, אני לא מתעסק בעלמה, אלא אני עושה את זה לשם מצווה. אדם שמקיים מצוות כיבוד אב ואם. האם צריך לכוון שזה שם מצווה או לא? אם נגיד שזה בן אדם למקום,
כמו כל המצוות, שופר, סוכה, לולב, תפילין, טלית, צריך לכוון, גם פה צריך לכוון. ואם רוצה להחמיא, להיות מקובל, אתה רוצה קוסטה? רגע, אבא, חכה, שם חבוד, שם ירחו, שחיל תה, חילו, חימו, הכל להגיד, אחר כך אתה לא תתה, עד שזה מתקרב בינתיים ותה. זה אם זה בנם למקום, אם זה בנם לחברו, ידוע מה שכותב מהרש לנדו, בספר שיבת ציון, בנו של הגאון הנודע ביהודה. הוא כותב, כל דבר שבן אדם לחברו, מצוות אין צריכות כוונה. התכלית היא שחברו יהיה לו את מה שהוא רוצה. אבא שלו מבקש מים, הנה, קח מים. תה, הנה תה. זה התכלית. מה אכפת לאבא שלו, הוא קיבל לשם מצווה, לא קיבל לשם מצווה. סך הכל קיבל מה שהוא רוצה. הוא אומר יסוד, גם בצדקה. כל מצוות שבן אדם לחברו, לא צריך לכוון. אם נגיד שכיבוד אביהם מצווה שבן אדם לחברו, אז הנה חנמי, לא צריך לכוון. שוב, זה מחלוקת. אם אדם המקום, כיבוד אביהם, עומד אדם לחברו. לך תחילה, שאדם יכוון, עכשיו בדעתו, לשם מצווה. ולא סתם אני מחליף לאבא שלי, אלא לשם מצווה. זה לחוש לדעת הרמב"ן, שזה מדע למקום. אבל לפי דעת הרמב"ם, יותר מסתבר כמו דעת הרמב"ם, כי קיבלנו רועתיו של הרמב"ם. יותר מסתבר כמוהו, ולכן, אם זה מדע למקום, לא צריך לכוון. יש במסכת דרך ארץ, שם כתוב, פעם אחת, רבי עקיבא פגש את רבי טרפון. רבי טרפון היה עשיר, היה מיליונר. שואל אותו, רבי עקיבא, את רבי טרפון, אתה רוצה שקנה לך איזה עיר? עיר של זהב, שלם של זהב, קנה לך איזה משהו? כמה צריך? כך וכך, אין בעיה. רוצה כסף? כך. תראה שאני אחשי לקנות את העיר. לימים, פגש אותו רבי טרפון, את רבי עקיבא. איפה העיר שקנית לי? אני רוצה לראות. יש אומרים שזה קרם, מה שכתוב אצלנו זה עיר. קנה לו איזה שכונות כנראה. איפה אתה? הוא תיקח אותו. טוב, נתנו ולקחו לבית המדרש. קח אותו לכולל, או לישיבה של באר התלמוד, או לאוהל יוסף. הנה, זה העיר שקניתי לך. מה? אתה אמרת לי שאתה קונה לעיר. אתה מביא לי כולל לבחים, ישיבה אתה מביא לי? אוי לי שהנחתי מעותיי לקרן הצבי. מה עשיתי? נתנו לבית המדרש, פתח לו ספר תהילים, הראה לו פסוק. תיזהר. נתן לאביונים, צדקתו עומדת לעד. עמד רבי טרפון, השקוע על מצחו, ואמר לו, רבי אלופים יהודאי, בדברי המשנה, במסכת דרך ארץ. לכאורה, לא מובן. רבי טרפון הוא אחד מהמוראים שלנו, זה לא איזה... זה, הוא לא יודע, חשיבות של צדקה צריך לעמוד עליו, לעשות אותו משחק, והוא יקנה לך העיר, וקנה את זה, תגיד לו פורש, יש לי כל הנבחים, ירק זה מאיכן חי, אין כמה חן תורה, תתרומי לכולל. למה צריך להגיד לו, תן לך עיר? אחר כך פתח לו ספר תהילים, פיזר נתן לאביונים, מה ספר תהילים? כותב בתורה, פתוח לפתח את ידך, נתון תתן לו, חסר פסוקים להגיד מה שהתורה אמרה לתת לצדקה לעני, אז מה אתה מביא לו פסוק תהילים? יש פסוק בתורה, פסוק בתהילים, מה אתה חשוב להביא? פסוק מהתורה, מה מביא לו ספר תהילים? אחר כך, אמר לו פסוק תהילים, נשיקו על מצחו, רבי טרפון. רבי אלופים יודעים, שיקה מה זה עושה? מה זה רבי אלופים יודעים? הביא לו פסוק, צדקה, צריך לזה רבי אלופים יודעים, כבר נהיה רבו, אלופו מדעו, מה חידש לו? כמו שאמרנו לפי כן, זה התל שפיר. רבי טרפון סבר, מצוות צריכות כוונה, בין בן אדם למקום, בין אדם לחברו, אין שום, אין חילוק. מרן חילק בשולחן ערוך סימן סמך, מצוות צריכות כוונה, לא כתב בעדה, חברו מדענו מקום. אז לפי דעתו, גם בעדם לחברו, צריך לכוון. כשקנה לו את הכסף של העיר, האח הראה לו את הכולל, את הבית מדרש, אוי, לי שהנחתי מעותה הקרן הצבי. היית אומר לי מראש, בשביל כל הנבחים, והייתי מכוון לשם מצווה. עכשיו, מצווה אין לי, כי לא כיוונתי, ורק כסף אין לי, נחתי מעותה הקרן הצבי. זה התכוון. מה יגיד לו פסוק בחומש? נתון תיתן לו, פתחת תחת ידך, איפה זה כתוב, שלכוון או לא לכוון? אין שום ראייה משם. פתח לו ספר תהילים, פיזר נתן לאביונים. אדם הלך בדרך, והיה לו חום במכנסיים, והיה לו מטבעות, מטבע של 10 שקלים. היה לו כמה אחדים, הוא שקוע בלימוד, הוא הולך בדרך, מה ראינו את רבותינו הגדולים, אחד מזרעתי, כל הגדולים מהם, היו הולכים בחום, הראש שלהם היה בלימוד. נפל לו עוד מטבע ועוד מטבע, הוא לא חלה ולא מרגיש. הלך אחריהם, הלך עני אחד,
הוא לא ראה מאיפה זה נפל הכסף. הוא היה צריך לרוץ אחר, להחזיר לו. הוא לא ראה. הוא מצא מאות מפוזרים, הראינו שלא. התקופיה וקח את הכסף. הלך קנה מנה פלאפל, הנה ברוך השם אכל, אכל ושבע. אחרי 120 בשמיים, קודם לו, אתה ביום כף סיוון, נתת הצדקה לעני, קנה מנה פלאפל, אכל ושבע בזכותך. אני הבאתי מנה פלאפל, הבאתי כסף. לא היה ולא נברא. גם בשמיים זה כמו בארץ, חושבים במכולת על שם מישהו אחר. מה, לא היה דבר כזה מעולם, לא היה. ולא, אתה הלכת בדרך, נפלו לך קצת מעדמעות, וזה, אני לקח את הכסף הזה ונהנה מזה. אז זה נשאר כאילו נתת לו צדקה. פיזר, כשהוא מתפזר, השמיים כותבים, נתן לאביונים. למרות שזה מתפזר. זאת אומרת, בן אדם לחברו, מצוות צדקה, אין מצוות צריכות כאן, לא צריך כוונה. כיוונת, לא כיוונת, המצווה נחשבת לך. לכן, אומר לו, רבי כיוון, רבי טרפון, מה אתה מצטער? הקרן הציבים, בגלל שלא כיוונת, אז מה יש? זה צדקה, צדקה לתמידי חכמים, החזקת הישיבה, החזרת הכולל גדול. אז פיזר נתן לאביונים, לשיקוע על מצחו, רבי אלופי מדעי, למה? חידוש לו דין. מה חידוש לו דין? שבן אדם לחברו מצוות, אין צריכות כוונה. וזה דווקא מנה שאמרתי עכשיו לגבי כיבוד אביהם. אם זה בן אדם לחברו, אז לא צריך לכוון. אם זה בן אדם למקום, מצוות צריכות כוונה. עכשיו אמרתי, זה מחלוקת הרמב"ם והרמב"ן, עדיף לכתחילה לכוון. אבל אם לא כיוון, הנה חנה מהם. חושבים לו בשמיים שהוא עשה מצווה. אני חייב לכם קושייה משבוע שעבר. לא אמרתי לכם. שבוע שעבר אמרתי לכם, למה לא מברכים על כיבוד אביהם? אחד התירוצים זה בן אדם לחברו. לא תקנו חכמים ברכה, בן אדם לחברו. כי מצוות אין צריכות כוונה. דווקא מנה לכבד במקום מתונף. האדם שמכבד, מכוון. כשזה מקום מתונף, הוא לא יכוון לשם מצווה. אדם יכול לחשוב במצווה במקומות מתונפים, בבואות מתונפים, מה הדין כיבוד אביהם במקום כזה. האם יכול להיות זה? תלוי בדבר הזה. אדם לחברו, אז לא צריך כוונה בכלל, ודאי למקום, כן צריך כוונה, איך לכוון במקום מתונף. עכשיו שאלנו, למה לא מברכים? הנה תירוץ. לא מברכים במצוות שבן אדם לחברו. לא ראינו שום מצווה, הלוואה, את כסף, עם כסף תלווה את עמי, את העני עמך, את העני להקדים את העני לעשיר, וגם לעשיר יש מצווה להלוות. הוא עכשיו קונה איזה עסק, צריך $1,000,000, ואתה מלווה לו את זה, זה רק מצווה. אנחנו מברכים על המצווה הזו? זה עשה דאורייתא, לא מברכים על זה. ואדם לחברו לא מברכים. לכן לא תקנו ברכה על כיבוד אביהם, כי זה באדם לחברו. תראו תוסף מה שאמרנו שבוע שעבר. תרץ לו עוד אם אתם זוכרים, תשובת הרשב"א בסימן י"ח. כל מצווה שהיא תלויה באחרים, לא מברכים עליה. שמא יחזור בו. כי אבא שלו הגיע לו, תביא לי כוס מים. הלך הביא לו, היום לא קמת לתפילה, לא רוצה לשתות את זה. ואבא, אני ברכתי, עם כיבוד אביהם, חל המתנה, לכן לא מברכים. שאם יחזור בו אבא שלו, יהיה אחר כך חל המתנה. כל מצווה שהיא תלויה בדעת אחרים, לא מברכים עליה. יש כמה פירושים ברשב"א, יש אומרים, זה מצווה רפויה, לא מצווה חזקה, לכן לא מברכים. אפשר להם יקרה, אז זה מצווה חלשה. יש אפשר כפשוטו, אם זה יעקב, אחר כך יהיה בחל למתנה. יש כמה פירושים בזה. בכל אופן, זה תירוץ של הרשב"א. הזכרנו עוד תירוץ שבוע שעבר, בשם האור זרוע. אין מברכים על מצווה שיש לך, שאין לך עיתים להיפטר ממנה. לולב, סוכה, שופר, קריאת שמע, כל זה יש לך עיתים להיפטר ממנה. קריאת שמע של בוקר, קריאת שמע של ערב, וזהו. לא צריך לחזור כל כך פעמים קריאת שמע. אלא אם כן הוא רוצה לחוש לספרדים, אז הוא אשכנזי, קרא קריאת שמע כמו שיש אשכנזים, חוזר עוד הפעם, קורא קריאת שמע כמו של הספרדים, נגיד ברוך אתה אדוני ולא ברוך אתה אלוהינו. כך כותב הגאון מווילנה בתיקוני הזוהר, שאני חוזר פעם שנייה, נגיד מבטא שם השם כמו שמבטא של הספרדים. זה מותר, אבל הוא לא חייב לקרוא כמה שהוא רוצה. למה? מצווה, יש לך עיתים להיפטר ממנה. וכן, שופר, לולב, סוכה, זה זמן מסוים שמברכים את הברכות האלו. ביקור חולים, תנחומי אבלים, נתינת צדקה, כל אלו אין להם זמן להתפטר. מתי שאתה יכול לבקר את החולה או לנחם אבלים, אתה הולך לנחם. מצוות כאלו לא תקנו להם ברכה. זה כותב האור זרוע. כיבוד אביהם, אין לך זמן להתפטר מהמצווה. אם אתה הולך לעבודה, הולך לכולל ללמוד, אז לא שאתה פטור מהמצווה. אלא אתה עסק במצווה, פטור במצווה, אתה עכשיו עסוק לפרנסה, להביא טרף לביתך, אתה פטור מן המצווה, אבל לא שזה אין לך עתיד להיפטר ממנה. המצווה הזו היא תמידית, היא כל הזמן תמידה. כל מצווה שהיא תמידית, לא מברכים עליה. זה האור זרוע.
לפי זה מסביר למה לא מברכים על כיבוד אביהם. לא מברכים על זקן. אדם שבגיל 70 צריך לעמוד לפניו. לא סתם לעשות לו ידוע. לעמוד, ממש לעמוד לפניו בגיל 70. בגיל 60, לפי הקבלה צריך לעמוד בה בגיל 60. לפי הפשט, בגיל 70. כשבא מישהו לפניו, מלכמה אתה? 60, 70, הוא פחד מעין הרע, לא יגיד לו מלכמה, כאילו 55, יגיד לו. בכל אופן, צריך לעמוד. אנחנו לא מבחים על המצווה הזו. לא מבחים, אין לך איתי להיפטר ממנה. כל פעם שעבור זקן, או תמיד חכם שעובר, צריך לעמוד לפניו. בעולם הישיבות, יש ראשי ישיבות, שהולכים ובאים לבית המדרש, וחושבים בלימוד, ככה מגקים מרתיעים את הבחורים, שלא פטפטו דברים בטלים. הראש שיבה עובר, מפחדים, כן? כשהולך הראש שיבה מטייל במקום, אז כל רגע שהוא מגיע קרוב לילד, לתלמיד, הוא צריך לעמוד לפניו, איך הוא יכול להתרכז בלימוד? הראש שיבה מוחל. הרבנים, כל שכן הרבים, הם מוחלים על כבודם. מספיק פעם ראשונה ביום של הרעית, אותו, בתחלה, תעמוד וגמרנו. וכל רגע לעמוד, כי לפי דעת השולחן ערוך, באבא שלו ואמא שלו, אפילו 100 פעמים ביום צריך לעמוד. אשכנזים מכירים. פעם אחת ביום, אשכנזים עובדים, הם לא אוהבים כבוד. אצלנו, לא שאוהבים כבוד, אבל אצלנו מכבדים. מכבדים אפילו 100 פעם ביום צריך לעמוד לפניו. כאן זה כאילו מוחל. גם האבא צריך לדעת לא להיות לודיק על הילד. נכנס לחדר ויוצא, נכנס... הוא מסכן, אבא שלו השם לומד, קורה משהו, כל שנייה צריך לעמוד לפני אבא שלו, כאילו, אבא, תשמע, בשעה שקשה לי לעמוד, אני נמצא בעצם תוספות, אני צריך רש"י לעיין בזה, תמחה לי. לא נחשב שאני ביטלתי עשה. עברתי על זה. הוא אומר, טוב, אני מוחל, קשה לך, לא ימחל לגמרי. אחר כך יעמוד לפניו, לא קיים את המצווה. אבא שלא מחל, אבא שמחל לכבודו, כבודו מחול. לכן, נמחל לו בתנאי כזה, שקשה לך לעמוד, אני מוחל לך בדבר הזה. ואז אני חייב במחילה. גם בעלה בישיבות, כמו שאמרתי. לא צריכים לעמוד, אפילו שיעבור הרב כמה פעמים, ראש שיבה, אפילו יהיה ראש שיבה זקן. לא צריכים לעמוד לפניו. היה פעם הרב נתן לנו שיעור בישיבה וחזר לבדיה, ודיבר על איזה ראש שיבה אחת ש... יצא נגד הפסקים של הרב, סתם יצא, מה אדם מה רוצה מהרב. הרב וכל הפסקים שלו כולם מבוססים, כולם בנויים. אז הרב כעס עליו, תוך כדי כעס, הוא אמר, אם יבוא הרב הזה ויעבור לפניי, אני אעמוד לפניי בדין זקן, לא בדין תמיד חכם, בדין זקן. אחר כך הוא הרב קצת התחרט שהוא אמר את זה, הוא חזר בחזרה למדרגות, חזר בחזרה לישיבה. מי הקליט, מי הקליט? אמרו לו, פלוני הקליט. לקח את הטאפ שלו, שם את זה בכיס. אמרו לו, הרב, זה לא צריך לקחת כל הטף, יש קלטת. כן? יפצו לו את הקלטת, לקחת את הקלטת, אמרו, תבוא מחר, תחזיר לך את זה. אחר נתן את זה לאשר על ביתו, תמחקו מה שאמרתי, אף חשש. הוא אמר שם של מישהו, כן, זה לא... אמר שהם היה יכול להיות בלגן. יש, אתם יודעים, חכמים, שעומדים בשבילהם של התורה שלהם, נכון? ויש זקנים של הזקנה שלהם. הם מוחלים. כל אחד עכשיו בדעתו, אם מישהו קשה לו לעמוד ולא עומד לפני, אני מוחל. וזה בעולם הישיבות. אי אפשר ללמוד בצורה שוב הדעת, כל שנייה אחד הרבנים מגיע לקחת ספר, משהו, אז צריך לעמוד לפניו. ודאי שהם מוחלים. בכל אופן, אין לך עיתים להיפטר מהמצווה הזו. תמיד, כיבוד אביהם, כבוד זקן, אותם בני זקן, כל המצוות האלה כולם, אין לך זמן, לכן לא מברכים. זה אור זרוע. יש קושייה. אנחנו מברכים בכל בוקר, בחות התורה. אשר בחבנו מכל עמים, נתנו את התורה, נכון? מברכים בחות התורה. אין לך עיתים להיפטר ממנה. יש לנו זמן שאנחנו פטורים מללמוד תורה? אם אדם יושן, כדי שיהיה לו כוח ללמוד תורה. האדם מפסיק רגע והולך לאכול משהו, שיהיה לו כוח ללמוד תורה. אין לו זמן של שהוא פתור. עושים את ברכות התורה בבוקר עוד הפעם, כי בלילה זה הפסק. הוא מראש, כשאדם מברך בבוקר, מברך על כל היום והלילה שאחריו. כמו שמרן כותב בסימן מ"ז. הלילה שאחריו הולך אחרי היום. וזה פותר. עבר הלילה, או לחילופין, הוא ישן בלילה, שנת קבע, קם בבוקר, עוד פעם מברך, אז עשה הפסק. אדם שישן צהריים, או לומד תורה עם חברותה, היה לו משהו דחוף, פגישה עם איזה מישהו, לקבות מקווה, כל זה כזה, יפסיק ללמוד. הוא חוזר בחזרה, עוד פעם מברך? לא. הוא חייב ללמוד תורה כל היום. משהו יפסיק, זה היה נוסח המנה פטרה, כל מיני יצר הרע וכדומה. זה לא שזה פטור מהמצווה. אין לך עיתים להיפטר מלימוד התורה. אז כן, למה מברכים על זה, מלכות התורה? לכאורה זה קשה. נו, יש לכם תירוץ? תשמעו, אין לכם, אז אני אגיד. תשמעו. יש בתפארת ישראל, בפרקי אבות, יש שם כל התנאים, 49 תנאים שהתורה נקנית בהם. אחד מהם, מה זה? מיעוט שיחה. מה זה מיעוט שיחה? מה הפשט? לא לפטפט הרבה.
אצלנו בישיבה בחזון לבדיה, אני הקפדתי שיש לנו שני קירות בלי חלונות, מלא מלא ספרים. יש כמה תורים ראשונים. אי אפשר להאמין כמה ראשונים יש. ויש פרשים על השעס, ויש שוטים. אין לנו חדר ספרייה. הכל נמצא בתוך בית המדרש. מי שמכיר, הכל מבנים. כשהייתי בישיבה, אז הייתי רואה שני בחורים לפעמים פטפטים באמצע הסדר. שמה, מה יוצא בדיבורים? אדם עומד עוד תוספות, עוד דבר, יוצא משהו. מה יוצא בדיבורים? כל מיני נייס, כל מיני פטפוטים, פוליטיקה רבנית, מה יוצא מזה? הייתי מסתכל עליהם, לפעמים זה לא היה עוזר. יש קצת, הדור הזה קצת, יש לו עזות, כן? ממשיכים לדבר. הייתי קם, הייתי פונה לשניהם, שמדברים. את כל זה גמרת. זה גמרת? תגמור גם את זה, חקר תפטפט. זה מוסר אז כן. מה יצא מהפטפוטים? טוב, האדם כתוב שמה מיעוט שיחה. כמה שהיא מעט בשיחה, יזכה יותר לקטרה של תורה. יושב ילמד. תפארת ישראל מפרש לא הצד החיובי, השלילי, הצד החיובי. מיעוט שיחה. אל תהיה חניוק. תלמד כל הזמן, מתשע עד אחת, מדבר מילה, נמצא את הראש, אחר כך תלקח מעניין ברצפה, אל תהיה חניוק. תדבר קצת. קצת. אחרי שעתיים שלמדת, תדבר. זה כותב זה תפארת ישראל. אולי בעולם הישיבות לא יאהבו את הוורט הזה, אבל זה מציאות. מציאות כך, גם הגאון הבינה. יש ספר של רב חיים קניבסקי, אורחות משהו, איך? אורחות יושר, כן, אורחות יושר. שם הוא כותב בשם הגאון הבינה, לא יודע מה המקור, שגם הגאון הבינה פירש כך, כמו תפארת ישראל. תורה נקנית במיעוט שיחה. והיא בשם הגאון החזון איש, אורחות יושר. אמר לו החזון איש, אחרי שעתיים שלוש, מותר קצת לדבר, אבל עד 10 דקות, זה לא נקרא ביטול תורה. זה מיעוט שיחה. אם זה יותר מ10 דקות, תדאג כבר מביטול תורה, תדאג. ככה אמר לו החזון איש. תחשבו, אתה לומד מ9, 3 שעות תלמד, 10 דקות, יותר מזה אסור, די, זה ביטול תורה כבר. ומה ידבר? לא ידבר דברים בטלים. לספר, אתמול הייתי בשיעור, מה חידוש כזה, חידוש כזה. ידבר דברים ככה רגילים, לא אחף שלום משון הרע, או ידבר נגד חכמים וכדומה, או ידבר על השקפות נכונות, תראה איזה השקפות יש להם, ידבר, זה מותר לדבר. איך כותב החזון איש, בגרותיו? לדעת מי הם גדולי תורה האמיתיים, אלו גופי תורה. כך כותב החזון איש. לא להיבהל, הנה רב פנוני, תראה את הכניסה להר הבית. מה הוא, לא רב? אבל כל אחד נקרא גדול בתורה. מי שגדולי תורה, הם מנחים אותנו. מי אסר את הכניסה להר הבית? כל גדולי הדור, אותו אחד שמתיר, שמתלים בו הרבנים של היום, הצעירים האלו, הוא מתקרב לקרסולי קרסוליהם של כל גדולי התור שהיו, חזון איש, הסטייפלר, הרב שח, הרב אלישי, מרן זצ"ל, שלום זלמן, הרב קוק האבא, הרב הרצוג, כל הרבנים הראשיים בדורותיהם, כולם מסרו את הכניסה להר הבית, הם מתעקשים, אני דיברתי עם כמה אחדים, נכנסים להר הבית, יש אחד, קוראים לו בן גביר, נכנס להר הבית, חבר יש גלה, איזה חילול השם, להצג נגד כל גדולי ישראל האמיתיים, יחש לי גם כן רב, תשים לב, תחשוב רגע אחת, אבל, זה אלו כמו הרב שלך או כמו כל הרבנים האלו, זה כל גדולי הרבנים, זה עשרות רבנים. כשנכנסתי לרבנות הראשית, אחת הפעולות שעשינו, יחד עם אמיתי הרב לאו, החתמתי את כל הרבני ארץ ישראל, מכל החוגים, גם כיפור סוגות, שיחתמו שאסור להיכנס להר הבית. אנחנו שלוחה דקמה עבדינן, וחתמו למעלה מ100 רבנים, לא יותר ניסויים, חתמו למעלה מ100 רבנים, חתמו שאסור להיכנס להר הבית. המשכנו את המסורת של כל גדולי הדור הקודמים, איזה גדולי דור היו פה? הרב עזרעתי חתם על זה, אז זה אחרי מלחמת ששת הימים. הרב ג'ולטי קם הפחד מהדבר הזה, שכבשו את הכותל המערבי, השיחה שמרן אבא דיבר עם הרב ג'ולטי, בתחלה היו כולם שמחים, אומר אני דואג, אני דואג, מה יהיה עכשיו עם הר הבית, מה יהיה, קרסו להר הבית. כל גדולי הרבנים, שכל ימיהם, מה זה גדול בתורה, אבותיי? גדול בתורה זה שכל ימיו עוסק בתורה, לא הולך בחולות ולא שום דבר, ראש לא, רק בתורה, זה נקרא גדולי ישראל. איך אומר החזון איש? לדעת מי הם גדולי ישראל האמיתיים, אלו גופי תורה, זה לדעת, אז זה מותר לדבר. למדת 3 שעות, 10 דקות, תדבר בהשקפה, אסור להיכנס להר הבית, זה המון חמור מאוד. ישבתי פעם ליד אחד הרבנים שלהם שמתיר את הכניסה להר הבית, מפורסם, אני אגיד את שמו. אמרתי לו, כבודו מתיר להיכנס להר הבית, אז הוא ככה להתחמם, כן, כן, להראות ריבונות, להראות ריבונות. אמרתי לו, הרב קוק, האבא שהם הולכים בעקבותיו, הוא כותב את הסברה הזו, שיש לכאורה להראות ריבונות על הר הבית, והוא כותב, שזה אנחנו לא מתירים, אסור כרת. יש כנגד זה איסור כרת. אמרתי לו, כבודו מתיר,
אולי אחרי תפילה במקווה, ועד איזה גבול מסוים. הכלה נכנסת עם כל השושבינים, עם כל הצלמים והצלמות גם כן יש היום. נכנסים, כולם תלו במקווה, נכנסים לפני, יודעים איפה הגבול בדיוק, איפה הגדר, נכנסים לפני ולפנים. נכנסים לפנים. מי גרם לזה? אותם הרבנים שאמרו שמותר להיכנס, הם גמרו למכשול הזה. הכל עצב הרם, הכל דבר, עבון הזה, חמור הזה. ובא זה, חבר כנסת, עולה אל הר הבית, מציס את הרוחות, וגם כן עובר על כל צו של גדולי ישראל. אוי ואבוי, צריך להתרחק מהדברים האלו, להתרחק ממנו, מכל כל ההנהגות שלו, איזה הנהגות אלו. להיכנס ככה להר הבית, אני ממש מתפלא עליו דבר כזה או זה. טוב, בכל אופן, דעת מי גדולי ישראל, זה מותר לדבר. למדת 3 שעות, תדבר. תשמע, זה גדול בישראל. זה עם השקפה טובה, זה כל המב בתורה. תראה איפה הבנים שלנו לומדים, לומדים בישיבות דרשות, זה ראיה. לא יכול להיות רופאים, עם כל הכבוד, צריכים רופאים, כן? אבל למעלה מהכל זה התורה שלנו. איפה חינך את הבנים שלו? איפה הבנות שלו התחנכו? הלכו לצבא או לא הלכו לצבא? שירות למי או לא שירות למי? תראה, לפי זה תראה מה השקפות של הרב. זה מותר לדבר. 3 שעות, דבר 10 דקות, השקפה, תחזור בחזרה, תמיץ, עוד 3 שעות. אחר כך עוד 10 דקות, זהו. זה תורה נקנית במיעוט שיחה. נמצא שיש לך עיתים להיפטר ממנה. לפי הר זרוע, שאלנו שאלה, איך בירכנו ברכות התורה? הרי אין לך עיתים להיפטר ממנה. כמו שאמרתי, התל שפיר. יפה, נכון? זה תירוץ יפה. יש עוד כמה תירוצים. יש מחלוקת, אני אגיד עוד תירוץ. אם ברכות התורה זה ברכת השבח או ברכת המצוות. אם נגיד שזה ברכת המצוות, אז השאלה במקומה עומדת, שאלנו טוב, הרי אין לך עיתים להיפטר ממנה, זה ברכת המצוות. אם נגיד שזה לא קשור בכלל למצוות לימוד תורה, אין קשר, ברכות התורה ללימוד תורה. אנחנו אומרים מיד אחרי זה, יברכך השם ישמרך, ברכת כהנים, אנחנו אומרים מיד אחרי זה, חוששים למי שאומר שזה ברכת המצוות, לדעת הרמב״ם ושולחן ערוך. אבל יש כאלה אומרים שזה לא צריך להגיד את הפסוקים האלה בכלל. למה? זה ברכת השבח לקדוש ברוך הוא. גם כאן, אם נגיד שברכת התורה זה ברכת השבח, מובן, למה מברכים ברכת התורה, למרות שאין לך עיתים להיפטר ממנה? זה לא קשור למצוות ללמוד תורה, זה שתי דברים נפרדים. יש מצווה ללמוד תורה, ויש מצווה לברך ברכות התורה. תראו, הרמב״ם, הוא עשה לנו ספר המצוות, כל תרי"ג מצוות. הוא לא כותב מצוות עשה לברך ברכות התורה. למה? לכאורה זה גמרא מפורשת, ברכות כ"א. שם כתוב, אמר רב יהודה, מנין ברכת התורה מן התורה, ברכת המזון, אחר כך ברכת התורה, שנאמר, כי שם השם יקרא וגודל אלוקינו. כתוב בזוהר הקדוש, שכל התורה כולה זה שמותיו של הקדוש ברוך הוא. כשם השם יקרא, למד תורה, אבו גודל אלוקנו, תברך ברכות התורה. משמע בגמרא שזה מן הדאורייתא. מניין היא ברכת התורה מן התורה, משמע שזה מדאורייתא. כן, למה הרמב״ם לא מנה את זה? הוא סובר שזה אסמכתא בעלמא. כמו מניין עדים זוממים, יש כמה מקומות כאלה בגמרא, שזה אסמכתא בעלמא. זה סובר הרמב״ם. תכף נסביר מי הכריח את הרמב״ם להגיד שזה אסמכתא. לעומת זאת, תראו הרמב״ם בהשגותיו לספר המצוות. הוא מביא את הרמב״ם, ואני תמה על הרמב״ם. למה לא מנע בתוך תרי"ג מצוות מצוות עשה לברך ברכות התורה? וזו גמרא מפורשת. ומה זה שונה מברכת המזון? ברכת המזון וברכת השבח. גם כאן, שבא הקדוש ברוך הוא, תן לנו את התורה. למה לא, לא מנע את זה בתוך תרי"ג מצוות? מה עשה הרמב״ן? הוריד מצווה של תפילה. הרמב״ם כותב, מצוות עשה להתפלל בכל יום, שנאמר, ולעובדו בכל לבבכם. הוריד את המצווה הזו, ושם את המצווה של ברכות התורה. הוא סובר, מצוות תפילה דרבנן, זה לא דאורייתא. רק בעת צרה, שיש מלחמה וכדומה, יש תפילה דאורייתא, לפי דעת הרמב״ן. כן, הרמב״ם מונה בתוך תרי"ג מצוות, מצווה של ברכת התורה. הרמב״ם לא מונה, לא מונה. פשטות, לפי דעת הרמב״ם, זה דרבנן, זה ברכת המצוות. מה בדרבנן? ברכת המצוות. לפי דעת הרמב״ן זה ברכת השבח. אם נגיד שזה ברכת השבח, לפי הרמב״ן, התל שפיר, למה לא, אפילו שאין לך עיתים להיפטר ממנה, מברכים ברכות התורה, למה? כי זה ברכת השבח, זה לא קשור בכלל, מצוות לימוד תורה. מצוות לימוד תורה, אין לך עיתים להיפטר ממנה, אבל לא ברכת השבח. אם נגיד הרמב״ם, הנה חנן מצריך את התירוץ, לפי איך שאמרתי, שזה מיעוט שיחה, הצד החיובי. לפי הרמב״ם, נצטרך את התירוץ הזה. לפי מה שאמרתי, אי אפשר ליישב, יש גמרא בברכות בדף י"א עמוד ב', על מה מברכים ברכת התורה? יש שם כמה דעות, יש רב אונה אומר שמברכים רק על מקרא,
מי שקורא שתיים מקרא ואחת תרגום, אסור לקרוא שתיים מקרא ואחת תרגום בבוקר, בשישי בבוקר, עד שקודם כל יראה ברכות התורה ואחר כך יכול לקרוא. רוצה ללמוד חברות הגמרא, לא צריך ברכות התורה. לפי רב הונא, יכול ללמוד גמרא אפילו בלי, או משנה, דרש, מה שהוא רוצה, יכול ללמוד בלי ברכות התורה, רק בתורה, רק מקרא. רבי אלעזר מוסיף, לא רק מקרא, גם מדרש. מדרשים, יש מלא פסוקים. יש פסוקים בזה, לכן צריך לברך גם על מדרש ברכות התורה. אסור לך ללמוד מדרש, בלי שקודם כל תברך ברכות התורה. רבי אלעזר אומר, לא, על מקרא ומדרש אנחנו מברכים. למשנה לא מברכים. גמרא, כל שכן, לא מברכים. יש שתי דעות. דעה רביעית זה דעת של רבה. כשכריזים אומרים רובה, כן? רבה, רבה באלף. לפי דעת רבה, מברכים על הכל. על גמרא, על משנה, על מדרש. אדם אסור ללמוד תורה בבוקר, קודם כל ברכות התורה ואחר כך יברר. כך פסקנו הרמב״ם. תכף נראה איך זה מסתדר בדעת הרמב״ם. פסק הרמב״ם, וגם הרמב״ם בסימן מ"ז, כותב, מברכים ברכות התורה. אין התורה שבכתב, אין התורה שבעל פה. רבותיי, בואו נתבונן. מה הסברה של כל המוראים האלו? רבי יוחנן, רבי אלעזר, רב הונא, הגמרא לא מברכים? למה? העיקר שלנו זה הגמרא. יש ירושלמי בפרק 19 במסכת שבת, רבי אלעזר דמילה. שם כתוב, כל תורה שאין לה בית אב, אין לה תורה. אומר ירושלמי, מה זה בית אב? זה התלמודים. התלמודים שלנו, ירושלמי ובבלי. זה, בלי זה, ממנה תוצאות חיים. בהגמרה שלנו לומדים את כל ההלכות. מי יודע מה כותבים בתפילין? יש לנו את התורה שבעל פה. מי יודע מה כותבים על המזוזה? מה כותבים, איזה פרשיות? שמע בים שמוע, מה כותבים? בלי התורה שבעל פה, אנחנו לא נדע. העיקר אתנו זה תורה שבעל פה. אנחנו לא קראים, רק תורה שבכתב. אז התורה שבכתב, אומר רב הונא, רבי אלעזר, רבי יוחנן, כן, נברך, מתווכחים על מדרש. תורה שבעל פה לא נברך? למה? זה העיקר שלנו לכאורה, תורה שבעל פה. הנה רבה צודק, מה רבה אמר? מברכים על הכל, גם תורה שבעל פה, לכאורה הוא צודק. זה עיקר שלנו, זה התורה שבעל פה. איך נוכל לפסוק הלכות בלי תורה שבעל פה? מה חולקים ביניהם? להסביר את זה בהמשך למה שאמרתי, בקעת השבח, בקעת המצוות, נקדים עוד איזה דבר. בית יוסף, סימן רש ד', מביא בשם סעיף ח', מביא בשם הרב אוהל מועד, אחד מהראשונים, שהוא כותב, אדם שאנסו אותו לאכול, הוא לא רוצה לאכול, והוא מרזה, מרזה, אין לו תאבון לאכול, מכריחים אותו לאכול, מהי ברכה? אולי ברגע האחרון, לפני שהוא כבר מת הבליעה, הוא יעשה ככה ויברך, יברך או לא יברך? אומר הרב אוהל מועד, אם אתה בית יוסף מעתיק אותו, לא יברך, מי שאנסו לאכול ואכל, לא יברך. מדבר הברכה הראשונה, העץ, מוצא לחם מן הארץ, לא יברך. שולחן ערוך לא הביא את זה. אבל הרמ"א, ברש ד' סעיף ח', העתיק את ההלכה הזו. מי שאסור לאכול ואכל, לא יברך. בא מגן אברהם, קודם כל הוא מרגיש, למה מרן לא הביא את זה בשולחן ערוך? יוסף הביא, למה לא הביא בשולחן ערוך? הוא אומר, כנראה, לא סבירה לי למרן את ההלכה הזו. יוסף הביא את זה, בשולחן ערוך חזר בו. רוח על פעלה והלוך וחזר בו. למה חזר בו? יש לנו נכון גמרא מפורשת, ראש שנה כ"ח עמוד א', שולחן ערוך סימן תף עיני. מי שאנסו אותו לאכול, מצא בין הסדר ואכל. בית הגמרא, אנסו מן, אנסו פרסים. לא שהפרסים יודעים להכריע, אלא פרסים גויים, זו הכוונה. אנסו פרסים שיוכל מצא. מגיע אלי לסדר, אנשים כל המשפחה, וגם יש חמישה בנים, ארבעה בנים יש, נכון? יש גם בן החמישי. שהוא משתף פחות בסדר, לא רשע לגמרי, בא לסדר, הוא לא רוצה לאכול. אני שמעתי על דיין אחד סיפר לי שיש לו איזה נכד שהתקלקל, מזכיר, סיפר לי את זה אחרי פסח, עם דמעות. והתקלקל, תפסו אותו אגודת הלל, השפיעו עליו, אבל הוא הגיע אליו לסדר. והוא לא רצה לאכול שום דבר, הוא תאכל, חרוסת, מצאת, לא רצה לאכול שום דבר. טוב, אדם שבא לסדר, קורא את ההגדה, כן השתכנע. עם אבא טוב שמסביר את הכל הניסים, מפתים, יפלא השם, מחנה ישראל למחנה מצרים, מחזק את האמונה. 12 וחצי בלילה, אבא אני חוזר בי, אני רוצה לאכול עכשיו מצה. אבל אתה אכלת מצה. כן, אבל לא אכלתי לשם מצווה. עכשיו גם כן הכרחתם אותי לאכול, לא רציתי לאכול, הכרחתם אותי לאכול. יחזור לאכול פעם שנייה או לא? זה הגמרא בראש שנה כ"ח. אנסו לאכול מצה ואכל. ועבר האונס, כל מיני סיבות. יחזור לאכול? יצא או לא יצא? אמרתי אמרה, כן, יצא את החובה. שמע מינה, מצוות המצחות כוונה, מחלקים בין מעשה, אם עשה מעשה, לא עשה מעשה. בכל אופן, יצא את החובה. אתה רואה מכאן נחילה על ידי האונס, שמע אכילה. הכריח אותו לאכול מצה בליל הסדר, הוא לא רצה.
אחר כך הוא חזר בו, רוצה עכשיו לאכול, לקיים את המצווה. לא צריך, יצא את החובה. אתה רואה מכאן שהאכילה על ידי מנס, שמה אכילה? למה מי שאסור לאכול ולא אוכל, לא מברך? מה ההבדל? זה שואל המגן אברהם. וכנראה, מראה מגן אברהם, לכן מרן בשולחן ערוך לא הביא את זה בשולחן ערוך. רק בית יוסף הביא את זה. טוב, זה אומר המגן אברהם. משנה ברורה בשער הציון, משנה ברורה זה ספר חשוב מאוד, תדעו. שער הציון, אני פעמים אומר כמה שיעורים דברים שמשנה ברורה פסק לא כמו דעת מרן, אין כמתו להגיד חר שלום, לא ללמוד משנה ברורה, אין דבר כזה. כשנפתחה ישיבת חזון עובדיה, בשנת תפשין נון ב', שאלתי את מרן, מה ללמוד בסדר ההלכה, מה ללמוד משנה ברורה על הסדר. רק הוא ביקש, תגיד לבחורים, גמרתם סימן א', עכשיו תפתחו, תראו ילקוט יוסף, או לא יודע, חזון עובדיה, תפתחו, תראו מה כתוב על הסימן הזה. גמרתם? יאללה, סימן ב', זאת אומרת, אי אפשר לוותר על משנה ברורה, ספר נפלא, איזה מתיקות יש שם, מביאור הלכה, שער הציון, זה ים של הלכות, משנה ברורה. שער הציון, בסימן ר' ד', הוא מביא את המגן אברהם, מה שיקשה, מה ישנה ממצא, למה מצא, אני אומר, יצא עד החובה, מי שנסו לאכול ואכל לא מברך, מה ידע בקת הנהנין לממצא, אומר שני תירוצים, שמח את השני, שייך, שאדם תן לו מתנה לחברו, הוא שמח המתנה הזו, הביא לו עת מיוחד, כותב טוב, 04, כותב טוב, אז היה, תודה רבה, הבאת לי עת טוב. מרן, היה זה אחד, הרב רבין, עליו השלום, היה דיין בתל אביב, רב של הבוכרים, הוא ידע מה הרב אוהב, אני מדבר איתכם לפני 60 שנה בערך, 55 שנה, היה מביא לרב כל פורים כמה עתים, הרב היה גומר אותם, ככה הרב כותב וגומר אותם, היה בוחר עתים, אז לא היה F4, איך זה נקרא כל העתים האלה, לא היה, היה עתים פארקר היה, היה בוחר דק וכה, לא עושה באמצע כל מיני סריטות, ומביא לרב עתים, הרב היה סמם, מחכה למשלוח מנות שלו, מתי יבוא הרב רבין הביא לי את העתים האלו. אדם שמבין בכתיבה, יודע מה זה החשיבות של אדם שכותב. הרב היה מחכה במוצאי שבת, אני זוכר, שיצא רבנו תם, היה רץ לשולחן, לוקח את העת, והיה מיד היה כותב. נו, הרב היה שמח המתנה הזו. תודה רבה, תזכה למצוות. מביא לו עת לא טוב, שעושה בעץ השביל. תודה רבה, בסדר. כגודל המתנה, כך גודל ההודעה. אנחנו שמחים, אדם שאוכל מצא, בסדר. הוא יוצא את החובה, אבל לא שייך לשבח את הקדוש ברוך הוא. מה שייך לברך על זה? לכן, מי שאסור לאכול ואוכל, הוא לא מברך על זה. כי בכל ברכה יש ברכת השבח. איך אני אשבח את הקדוש ברוך הוא? כי הבעת כוחי. הכריח אותי לאכול מצה. לכן, נצא את החובה, כן, נצא את החובה. אבל לא נחשב אכילה לגבי ברכה. כי ברכה זה שבח. אין תירוץ אחד של שער הציון. יפה. עוד תירוץ שני. מחלק בין מצווה לבין רשות. במצה, אדם אכל. אני כבר אכלתי מצה? מה יש לי? מה אכלתי כבר? יאללה, בסדר. אני רוצה שיחשב לי למצווה. אם שכר בשמיים, אני אקבל שכר על המצווה הזו. במצווה אדם מתרצה. מה שאין כן בדבר שלא של מצווה, אדם אסור לאכול, אני לא רוצה לאכול, בשביל צה לאכול, לא רוצה לאכול. לכן אסור לאכול ואכל, לא מברך. זה שני תירוצים של השער הציון. כותב השער הציון, מה נפקא מינה? אדם שאכל כזית לחם בעל כוחו. עושים אותו שתי אנשים, גברתנים, תנו את הפה, תאכל, תאכל, מלעיתים אותו לאכול, אכל כזית, או אכל בסבע, עד כדי כך, אכל לחם, אכל בסבע, מה עם בקעת המזון? יברך או לא יברך? אוהל מועד, הרמה דיבר על מחר הראשונה, וזה במחר האחרונה, לפני שני התירוצים. לפי התירוץ הראשון, בקעת השבח שייך דבר שבא ברצוני החופשי, שמחתי על המתנה הזו, תודה רבה. יכחנו אותי לקבל את זה, אין תודה רבה, אין שום דבר. לפי התירוץ הזה, אז גם אין, אין, אין שבח. מה זה ברכת המזון? זה ברכת השבח, ברכת המזון. לא ברכת המצוות. ככה הרמב"ן כותב בספר המצוות, שזה ברכת השבח. שבח שייך דבר שבא ברצוני. הכרחת אותי לאכול. לכן אין ברכת המזון. לפי תירוץ שני, שבמצווה אדם מתרצה, עכשיו זה מצווה. עכשיו הגיע לפניו, נכון שהוא אכל לא בשביל מצווה. ואחרי שהוא אכל בסבא, הוא אכל כזית, עכשיו זה מצווה. מצווה אדם מתרצה, ואין ברכת המזון. זה נפקא מינה. ברכות יוסף, בשנת תפשין, נול א', זה 31 שנה, נכון? שם כתבנו, מי שהכריח אותו לאכול ואכל, לא יברך לא ברכה ראשונה ולא ברכה אחרונה, אפילו מוסבה. מה כתוב? ציינתי שער הציון. קיבלתי אחר כך מכתבים, אני תמיד רגיל לקבל, זה דקה של תורה, זה טוב, ישלחו, עד הרבה. שלחו לי מכתבים, מה זה? קראת המזון דאורייתא, אני מאכל וסבה, זה דאורייתא, ספק דאורייתא לחומרה. נכון, נפקה משני התירוצים של השער הציון, נפקה מינה, אבל ספק דאורייתא, ספק דאורייתא לחומרה, למה? שלחתי להם תשובות, עניתי להם, בקושי לא מתים.
אמרתי להם, נכון שזה דאורייתא, אבל אין פה חזקת חיוב. עצם החיוב שלנו מוטל בספק, תלוי בשני התירוצים. ספק בירך, ספק לא בירך, יש לי חזקת חיוב, אני אכלתי וסברתי, אני חייב לברכת המזון. יצאתי מהחזקה או לא, ספק דאורייתא לחומרא, תאכל. יש לך חזקת חיוב. פה אין לי חזקת חיוב, לכן לא חוזר לברך. אז הנה ראינו שמקשים על מלכות יוסף, ויש תירוץ. לא צריך לבעל בקושיות. אני מקבל הרבה קושיות. יש כמה פעמים, זה לא הרבה, אבל יש כמה פעמים, עד הרבה, מודים לרבה, אני אמרנו שבחיו, חזרת לי, נכון? תודה רבה שערת את עיניי, הבאת לי תשבץ, הבאת לי איזה מישהו שנעלם, עד הרבה, אני מקבל את האמת, מי שאמרו, מחפשים את האמת, לא מחפשים. וכאן, האמת היא, אין פה חזקת חיוב, לכן טוב כתבנו, אדם שהכריחו אותו לאכול לחם, ואכל כזית, אפילו אכל וסבע, שלכאורה בקת המזון דאורייתא, תעלו בשני התירוצים, לכן ההלכה לא יחזור לברך. מה למדו כאן? שאדם שבקת השבח שייך, דבר שאדם בא מרצוני. מה שהכריח אותי לקבל, לא. יש עוד גמרא, כבר הזמן הגיע, אבל אני באמצע המהלך, מה אני אעשה? אדם שמצא בין את השיעור כללי, מה עושים בישיבה? ממשיכים את השיעור כללי, אין מה לעשות. אדם שיעור עוד כמה דקות. יש גמרא בשבת, פחת עמוד א', מה דכתיב? והתייצאו בתחתית ההר. מלמד, שקדוש ברוך הוא כפה עליהם, על הר ישראל, הר סיני כגיגית, היה כמו איזה זכוכית, והיו רואים אורות אלוקים דרך הר סיני עליהם, קדוש ברוך הוא אמר להם, אתם רוצים לקבל את התורה? מותר. ואם לאו, שפול לכם הר סיני, ויקבור אתכם, שכאן תהיה קבור אתכם. אין לי ברירה, זה פיקוח נפש. מה יעשו? קיבלו את התורה. תוספות שואלים במקום, למה צריך להכריח אותם, להם עליהם? אם לא, כאן תהיה קבור אתכם. הרי הם הסכימו, בואו נעשה ונשמע. יצא בת קול ואמרה, מי גילה רזה למנה הקדימון נעשה לו נשמע? צריך להכריח אותם? למה צריך להכריח אותם? יש כמה תירוצים. מדרש תנחומה, פרשת נוח, מחלק, בין תורה שבכתב, תורה שבעל פה. תורה שבכתב, ישראל, בסדר, תנ"ך. נעשה ונשמע, מקבלים את הכל. לא תרצח, לא תנף, לא תגנוב, כבית אביך, מקבלים את הכל. מה עמד הר סיני? מה שאנחנו רוצים להם, שעז בבלי, סעש ירוסלמי, רשב"א, רמב"א, בית יוסף, יביא עומר, כל זה לא חשבנו. זה תורה שבעל פה, דיברנו על זה, דיברנו על תורה שבכתב. אתם לא רוצים? כאן תהיה גבור אתכם. על מה יהיה עליהם? התורה שבעל פה. זה קיבלו בעל כוחם. כתוב בחשורוש, עדו קיבלו מרצון. אבל התורה שבכתב, נקרא קיבלו את זה מרצון. בא רבונה, רבי אלעזר, רבי יוחנן, הם אומרים שלא מברכים על גמרא, קיבלנו את זה בעל כוחנו. איך נברך על הגמרא? זה בקעת השבח. בעל כוחנו, נכון לא מברכים. בערבה, אומר להם, לא, נכון שבעל כוחנו קיבלנו את זה, אבל זה בקעת השבח, זה לא בקעת המצוות. מה אכפת לי? סליחה, הפוך. זה בקעת המצוות, לא בקעת השבח. אם זה בקעת המצוות, מה אכפת לי? קיבלתי בעל כוחי, לא בעל כוחי, מקיים את המצווה, אני מברך. לפי רב הונא, רבי אלעזר, זה בקעת השבח. שבח, זה כמו דעת הרמב"ן, שבח שייך להגיד דבר שקיבלתי ברצוני החופשי. זה בעל כוחי, מה נשמע את הקדוש ברוך הוא? לכן לא מברכים על זה. בא רמב"ם פוסק כמו רבא, מברכים על הכל, בין תורה שבכתב, בין תורה שבעל פה. נכון? כך פוסק הרמב"ם, גם ראש שולחן ערוך. מה רואים מכאן? זה המקור של, של, של הרמב"ם. לכן הוא פירש, מנין בקעת התורה, מן התורה וכו', זה אסמכתא בעלמא. למה הוא ראה את הרבה? רבה זה האחרון. רבה פסק שמברכים גם התורה שבעל פה. איך הרי תורה שבעל פה? רק קיבלנו את זה בעל כוחנו. אלא על כוחך שזה בקעת המצוות. לכן כל שמקיים את המצווה, אפילו בעל כוחי, אפילו אחי, אני מברך על הדבר הזה. ברוך אדוני עולם, אמן ואמן. מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם יצחק ויעקב משה אהרן דוד ושלמה, הוא יברך בשמו ויגדל כל הקהל הקדוש הזה, אלו שנמצאים כאן, ושמעו את השיעור דרך תחנות הלוויין, דרך רדיו קול חי, דרך רדיו מורשת, דרך ערוץ 2000, דרך המלך, בקדע עלמא יברך אתכון ויזכה אתכון, שכולם יהיו בריאות יותר נאחות ימים ושנים, אמן כן.